די להתעלם מהילד שלכם. פגשתי בבריכה של הבניין שלנו, אימא, היא לא ישראלית. הילד שלה אמר לה משהו בבכי, והיא התעלמה ממנו. היא דפקה לו מבט מאיים ואמרה לו בקול של בכי כמוהו משהו כנראה סביב הבכי, כי היא חיכתה אותו. הוא המשיך לבכות, והיא המשיכה בשאלה ופשוט התעלמה. אימא אחרת כאן הייתה בשוק, היא ישראלית, כי רק לישראליות תהיה חוצפה מצחיקה שכזו. היא שאלה אותה אם היא שמה לב שהילד שלה בוכה. והאימא אמרה לה, כן, אני מתעלמת ממנו כשהוא בוכה. תפסתי את הפה שלי כדי לא להתערב, זה לא ענייני. אבל הנה, אני כאן אומרת לכם את זה. אוי ואבוי לכם אם אתם מתעלמים מהילדים שלכם. הדבר היחידי שהוא לומד זה שהוא לא מעניין אתכם, שזו דרך תקשורת לגיטימית, ובינינו זה הדבר הכי אלים שיש להתעלם. ואל תצפו שהילד שלכם לא יתעלם מכם בפעם הבאה שאתם עושים משהו שלא מתאים לילד שלכם, אם אתם עושים את זה בעצמכם. כשהילד שלכם מבטא רגש מסוים, הוא לא יודע לבטא אותו אחרת במילים, ולכן הוא מתנהג אותו. ההתעלמות לא מלמדת אותו שום דבר. היא רק מרחיקה אותו מכם מהיכולת התקשורתיות שלו, מהלמידה של מערכות יחסים תקינות מהם. אז במקום להתעלם, פשוט שקפו לו את מה שהוא מרגיש ותשתמשו בנוסחאות השיח שלי כאן. כל הפרטים באינסטגרם שלי, בואו.